שלום לכם צופי ערוץ 20, אתם כאן איתנו בתוכנית התיירות המיוחדת של ערוץ 20. חזרנו לירושלים אחרי תקופה ארוכה שנעדרנו ממנה, היינו בתל אביב ובבנימין ובגוש עציון והתגעגענו אז בנו, בתוכנית שהשבוע מוקדשת כולה לטבע עירוני. מה זה טבע עירוני? האם יש באמת פינות של טבע עירוני בתוך העיר הגדולה והבנויה ביותר במדינת ישראל? זה בדיוק הדברים שבאנו לברר השבוע. ואנחנו מתחילים כאן בעמק הצבעים. עמק שכולו פינת טבע שנמצאת בין שכונת גבעת מרדכי שנמצאת ממש כאן מעלינו, אנחנו רואים את הבתים, לבין מגדלי הולילנד מהצד השני. והקולות שאולי אתם שומעים, אני בוודאי שומעת, זה הקולות של המכוניות של כביש בגין וצומת פת. אנחנו ממש באמצע העיר, בואו נראה מה יש כאן בעמק הזה. יש פה המון עצי פרי, אני כבר יכולה להגיד, והמון פינות ירוקות אפילו שקיץ. וכדי ללמוד טיפה על העמק ביקשנו לצרף אלינו את אבישי שורש. אבישי, שלום. שלום רב. איזה כיף שאתה כאן איתנו, תודה רבה שהתפנית אלינו. הבנתי גם שיש לך תפקיד ממש עסוק. התפקיד שלי זה נקרא בעצם אחראי עדר עמק הצבעים. אתה הרועה? אני הרועה של העדר. אוקיי, יש לנו רועה של צבעים, אני חושבת שאתה היחידי בארץ. כמעט רועה. בעצם התפקיד שלי פה, בעצם כמו שאמרתם זה נקרא אתר טבע עירוני. בעצם זה אתר טבע שהוא בעיר. זה בעצם פארק... איך זה עובד? בעצם... זה אזור עם בעצם עם צבעים שנמצאים בתוך העיר. הצבעים האלה בעצם נקלעו פה באופן טבעי לפני שבעצם היו... הם היו לפנינו. הם היו הרבה לפנינו. ואנחנו בעצם באנו ובנינו שכונות והם נשארו כאן תקועים. בנינו כבישים, בנינו מחלפים, והם בעצם נקלעו פה באזור הזה. אז מה עושים? היה פה בעצם מאבק של עשרות שנים בעצם של ה... אנחנו עוד זוכרים אותו, אני חושבת, חלקנו, וגם משהו גם של השנים האחרונות. אבל בסופו של דבר אתם שומרים על הצבעים כאן? אנחנו שומרים על הצבעים. בעצם התפקיד שלי זה, אנחנו בעצם עיריית ירושלים יחד עם חברת הטבע, אני מטעם חברת הטבע. אנחנו בעצם שומרים על הצבעים פה. התפקיד של הניהול עדר זה בעצם אפס התערבות כמעט. נראה לי אחלה ג'וב, אני בא ואני לא מתערב, אני לא נוגע. אנחנו רק מסתכלים עליהם, צופים בהם. אוקיי. תגיד לי, כמה פריטים יש לך בעדר? יש לנו אזור ה-60 ומשהו צבעים. אז יש לך מלא עבודה בלא לעשות כלום. המון, המון, המון. סתם, לא, אבל תגיד מה אתה עושה באמת. בעצם מפקחים עליהם, בעצם בלי התערבות כמעט, בגלל שזה חיית בר, זה לא עיזים עכשיו, זה לא פרות. בעצם מסתכלים עליהם, רואים אם עופר נולד, רואים אם עופר חולה, אבל כל הדברים האחרים, אוכל, אנחנו לא נותנים להם. יש הם צריכים לדאוג לעצמם. יש פה אוכל בשפע. מה הם אוכלים? בעצם הכל. בקיץ הם אוכלים בעצם פירות, יש לנו פה תאנים, בעצם עצי פרי טבעי. בחורף הם אוכלים מהזיתים, בסתיו הם אוכלים פקעות שנמצאות פה בקרקע, כלום. הם יודעים לדאוג לעצמם. הם יודעים לדאוג לעצמם. וברגע שיש מישהו חולה, רגל שבורה או משהו כזה, אז אתה נכנס לטיפול? זהו, זה חלק מאוד... בעצם זה לא בדיוק שחור או לבן, בגלל שאנחנו, זה חיות בר, אם עכשיו יש צבי עם רגל פצועה, אני מנסה לראות בעצם שהוא ינסה לשקם את עצמו, כי זה המון סטרס אם אני אתפוס אותו. אם הרגל לא משתקמת, אז אני נכנס. אז אתה כזה כמו הורה דואג לילדים שיסתדרו לבד מהצד. תגיד, אבישי, בוא נלך שנייה לפה, כי אני רואה שהעמק עוד ממשיך לשם, נכון? אבל סגרתם את זה. וכתבתם אין כניסה. למה? בדיוק. זה החלק הכי חשוב בעצם בטבע עירוני. מצד אחד בעצם יש הרבה אנשים, התושבים שיכולים להגיע לכאן. כן, תושבים של גבעת מרדכי, תושבים של קטמונים, שבעצם אין להם מקום אחר ללכת. עכשיו משפחה שלמה להוציא דלק, מכונית, זה סיפור לא פשוט בכלל כלכלית. ואתם אתר טבע עירוני, אנחנו פתוח. אנחנו אתר טבע עירוני, חינם חלק מהמאבק בעצם של להשאיר פה את האזור טבעי. מה שהוא נשא בדגל שלו זה להשאיר את הכל חינם לציבור. עכשיו אנחנו עושים בעצם משחק בין... רגע, אנחנו לא שומעים אותך, אבל תצמיד את המיקרופון, כי אחרת אנשים לא ישמעו. מעולה. אוקיי, אז האתר שלכם הוא אתר של טבע עירוני, פתוח וחינמי לקהל הרחב, כדי שכל מי שרוצה יוכל לבוא, בין אם הוא ירושלמי ובין אם הוא לא. כל מי שרוצה. מעולה. בעצם המשחק פה בעצם זה בין טבע, שבעצם אנחנו לא רוצים לפגוע ב... חיות בשביל צורכי האדם, ומצד שני לספק גם את הטבע שהאדם רוצה ליהנות ממנו בשביל השלווה שלו. אז כאן בדיוק מגיע החבל הצהוב. בעצם 80% מהשטח זה רק לטלוק. בעצם הצבעים
100% מהשטח. אוקיי, ואנחנו בני האדם המבוקרים? אנחנו זכינו רק ב-20% שהם אולי מעט. 20% שלנו וכל היתר, כל מי שעובר את הקו הצהוב הזה, בעצם זה רק הצבעים. רק הצבעים. זה שלהם ואנחנו האורחים. אנחנו האורחים. בעצם צבי, הוא יכול לסבול נוכחות מסוימת שלי, של קהל, אבל עד גבול מסוים. אני רוצה שיהיה לו אזורים שהוא יוכל בעצם להמליט בהם, ששם לא תהיה התערבות, שאם הוא מרגיש רע שהוא יוכל לעבור לפה, שבעצם יהיה אזור ניטרלי. שהוא נקי שלו, והם באמת מרגישים יותר בטוחים באזור הזה שלך? לגמרי. כן, זאת אומרת, אתם יודעים לצפות את זה ולראות. אנחנו יודעים, אני מגיע לאזור הזה בשביל מקרה חירום, אני רואה באמת שהם הרבה יותר רגועים מבאזור שם. בעצם רוצים שאנשים יצליחו ליהנות מהם, אבל עדיין שיהיה גבול מסוים. שיהיה להם את הפרטיות שלהם. תגיד, אני רואה שיש פה המון עצי פרי כאן מעלינו, בכל המורדות של העמק. יש המון המון עצי פרי. מה זה? זהו, בעצם הסיפור של העמק הזה. טוב, מי מהצופים שהוא ירושלמי... אולי זוכר. יבין, אולי זוכר את זה. בעצם כביש בגין, הבניינים פה, הכל זה יחסית חדש. אני אפילו זוכר כמה שאני עדיין צעיר, אני זוכר בתור ילד שהאזור הזה בעצם נבנה. אם הולכים רחוק רחוק, בעצם כל האזור הזה היה פתוח. היו פה מטעים. היה שטח טבעי לגמרי, והיו פה מטעים, אני זוכרת, לפני מלחמת העצמאות, או בעקבות מלחמת העצמאות, נוטעים פה מטעים של כל הקיבוצים של הסביבה, נכון? בדיוק. זאת אומרת, אם אנחנו פוגשים את התושבים הוותיקים של גבעת מרדכי, הם יכולים להגיד לנו שזה אזור המטעים. הם עוד יזכרו שהם גנבו תפוחים ורדפו אחרי... לא, לא גנבו, לא לקחו בהשאלה. ומה היה המהות של... זה המטעי קריית ענבים, זה הקיבוצים שהם הרבה יותר רחוקים מירושלים, ובכל זאת נטעו כאן נכון. את העצים שלהם. למה? בעצם הבינו שברגע שיהיה, אם יהיה, חס וחלילה שלא יהיה, אם יהיה עוד פעם מצור על ירושלים, אנחנו חייבים לגדל בעצם את המזון בשבילנו. אנחנו לא יכולים לסמוך על... אז יש פה עורף חקלאי. בדיוק. כלקח ממלחמת העצמאות, יש לנו כאן את העורף החקלאי, וכל המטעים שהיו היום כבר אינם. נכון. היום אפשר לראות אולי שרידים שלהם. בעצם... היה פה מאבק גדול של התושבים פה בעצם נגד תוכניות נדלן. האזור הזה בעצם שווה נדלנית, המון כסף. נו, במרכז העיר. אבל גם לתושבים זה שווה המון מבחינה שלווה, לא רק למי שגר כאן, אלא באמת כמו שאמרנו, לכל מי שנהנה מהפינה הזאת. אז אתה אומר שבגלל זה המטעים בעצם ירדו והטבע העירוני חזר. כן, אבל היה פה בעצם מאבק בעצם גדול של אזור ה-20 שנה. וכרגע, בינתיים, אנשי הטבע ניצחו. כן, אבל זה לקח המון המון זמן. ויכול להיות שעוד נשמע על זה בהמשך. תגיד, אבישי, אני רואה שיש לך, הבאת איתך משהו על הכתף? מה זה? זה המשקפת. בעצם בגלל שהצבעים פה... אז אפשר להסתכל עליהם כאן, אבל לא רק על צבעים אפשר להסתכל. אמרת לי שיש פה עוד משהו? יש פה המון המון ציפורים. אוקיי, אז אולי תיקח אותנו לראות קצת ציפורים? מוזמנים. תקשיב מה נעשה. אז אנחנו עכשיו הולכים למצפור ונדבר שם קצת, נחפש ציפורים ביחד? יאללה, בואו. יאללה, מעולה. אז קדימה. שמעו, אנחנו הולכים ויש פה מלא אנשים מכל המגזרים, אם שאלתם את עצמכם. הורים, ילדים, זקנים, צעירים, כולם נמצאים פה. אבישי, הצלחתם? הצלחנו לגמרי. נכון, אפשר להגיד שזה ממש הצלחה, העמק הזה. גם ראינו בכניסה שעות פתיחה שאין דברים כאלה. מה שעות הפתיחה שלכם? אנחנו בעצם עושים פתיחה בעצם מ-6:30 בבוקר עד 7 בערב. לפעמים אנשים שואלים אותנו בעצם למה אנחנו לא פותחים. מתי אתם סגורים? זהו, מתי אנחנו סוגרים. אנשים, גם בגלל שזה השעות הנורא יפות, רוצים לפעמים להישאר עד הסוף. עוד קצת, ולמה באמת? אבל זה בדיוק הפן שאמרנו, בין טבע לעיר. אנחנו רוצים שאנשים ייהנו, אז השעות פתיחה באמת מי שרוצה יכול לבוא גם מוקדם בבוקר, גם אחר הצהריים, אבל 7, הכל בעצם הופך לאזור ליבה. יש לי שאלה, אני לא יודעת אם תדע לענות עליה, מבחינת מה שמדברים תמיד על זיהום אור. הרי העיר מאירה, ואנחנו בטבע החיות רגילות למשהו אחר, יש לזה השפעה על העדר? לא יודעת אם אתה יודע להגיד לי. כן, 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 בעיקרון יש... טוב, זה קצת יותר חפירה, אבל גם אצל בני אדם בעצם, יש הורמון, שכחתי את השם שלו לרגע, אבל... בעצם ברגע שרואים אור, אז הגוף מתעורר יותר. אז הגוף מתעורר. גם אנשים שפותחים את המקרר בלילה, נכון. הם בעצם דופקים לעצמם את המערכת שינה. זה אומרים לא לישון עם טלפון. שינה, לגמרי. אז גם על החיות זה משפיע? על החיות זה גם משפיע. מה שאנחנו עושים פה גם אין שום תאורה, לכן גם אנשים בעצם לא יכולים לבוא בשעות החשיכה. לא, אני מדברת על האורות שמסביב, ואם יש להם השפעה. יש השפעה, אבל אין מה יש לעשות. יש השפעה מסוימת, מנסים להמעיט את זה. או שנבקש מתושבי הולילנד לכבות את האורות שלהם.
טוב, אבל באמת הגענו לכאן בגלל האגם, נכון? לגמרי. ומה יש כאן באגם? זה אגם טבעי, זה אגם מלאכותי, תספר לנו קצת. זהו, יש לנו פה שני בעצם פנים לאגם. אחת בעצם, כל המים שנאגרים בעיר, שזורמים בכביש. אנחנו על התוואי של נחל רקפות, שבעצם זה נחל קדום, אז הוא יודע לאגור פה מים, ואתם אוגרים אותם כאן. אנחנו בעצם אוגרים אותם, ובעצם הם נאגרים פה, בעצם מחלחלים לקרקע, ובעצם המערכת פה משמשת בעצם פילטר. המים אחרי זה יוצאים... מערכת טבעית או מלאכותית? חצי מלאכותית, חצי טבעית. אנחנו בעצם חפרנו פה את כל האגם הזה, אבל הוא היה קיים פה גם באופן טבעי. גם אלמלא כן, אבל בזכותכם יש לנו מים בקיץ, שזה תמיד מחזה שכיף לראות אותו. והמשקפת שהבאת, הבטחת שנוכל לראות בציפורים, נכון? בוא נראה אם אנחנו צריכים לראות משהו. בוא נראה, כי אני רואה שיש פה, ואתם גם מראים כל מיני כאלה. הנה, מה אנחנו רואים? עכשיו ראיתם משהו צלל? כן. זה נקרא טבלן גמדי. טבלן גמדי. על פי השם שלו, הוא קטן והוא טובל. בעצם המערכת פה, הרבה אנשים שואלים אותנו אם הבאנו בעצם את כל הציפורים בכוונה. הבאנו את כל הציפורים, זו שאלה באמת מדהימה. כל הזמן היא נשאלת. בעצם הציפורים האלה, הן עוברות באופן טבעי מעל ירושלים, במדידה, אבל אין להם בעצם איפה לחנות. הגינה. אין נקודת הגינה. ברגע שהתחלנו פה קצת את הזרימה, קצת את השתילה של הצמחים, אז פתאום כולם באו. פתאום כולם באו לחגיגה. ואנחנו הלכנו וראינו מקומות מסתור שאנחנו לא יכולנו לצלם בהם, אבל אם תבואו, אז בעצם אפשר לשבת עם מגדיר ציפורים, עם משקפת שאתם מספקים בכניסה. עכשיו בקורונה אנחנו לא מספקים, כי זה עובר מעין לעין, אבל ברגע שזה יעבור נספק, וגם הנה, אתם רואים, אנחנו בלי משקפת. אנחנו לא שומעים אותך, אבל תרים את המיקרופון שנשמע. אנחנו פה אפילו בלי משקפת, אתם יכולים לראות את הסופיות פה, מטיילות ממש ממש לידינו. אבל תגיד, אבישי, מי שלא יודע לזהות ציפורים, הוא צריך אותך בשביל זה, או שיש פתרון אחר? יש פתרון אחר, אנחנו בעצם גם בחינם, מחלקים מעין מגדירי כיס חמודים כאלה. וואלה, אפשר לקחת הביתה? לקחת לא, אבל אפשר לקחת להחזיר. לסיבור. אוקיי, זה יפה, זה משאילים פה מגירים. ואנחנו נראות בעצם את המינים השונים, יש פה מינים מצומצמים, שבעצם אנשים יוכלו לזהות אותם וליהנות מהם. מענן, וזה גם פשוט, גם אני יכול לראות לך, צבעים. הנה, סופית, רואים את המקור האדום, זהו, כן, סגרת זה את זה. כן, זה באמת מי שיודע לזהות. וזה מענן, וכל הבניינים פה מעלינו באמת נותנים תחושה של איזשהו אי, באמצע כל הבלגן הזה. הם תגיד, זכו. אתם עושים פעילויות לקהל הרחב? זאת אומרת, אנשים יכולים לבוא וליהנות, או שזה רק פתוח ומי שרוצה לא, לעשות לא. פה מה שהוא יכולים רוצה? לבוא. שישי שבת יש לנו מדריך שמסתובב פה ומסביר לאנשים. וזה מתאים גם לשומרי שבת? גם לשומרי שבת. אין פה אין שום שימוש שבת בכסף. באתר. רק משקפות, לא דברים אלקטרונים. הציבור פה בעצם, גבעת מרדכי זה ציבור שכונה חרדי. שכונה דתית לאומית, אז חרדית. אז לא, כן. גם אם היו חלק מהמאבק הזה, הכל זה. אז יהיה לנו האתר פתוח. פתוח לכולם. ושומר שבת, ונותן פה, מספק פה סיורים. בחגים יש לנו סיורים, יש לנו פעילויות, הכל בחינם, בלי כסף. לטובת הציבור בעצם. זה מקסים. תגיד, אז אמרת שהספונסרים בעצם זה עיריית ירושלים, החברה להגנת הטבע, וכל מי שאוהב טבע, נכון? משתתף במאבק הזה כדי לייצר את הפינה המדהימה הזאת, שהיא בעצם חלק מאיזשהו רצף, נכון? שמתחיל כאן בעמק הצבעים, ולאן הוא עוד נמשך, אם אני מחפשת את הגלרוני? זה מתחיל כאן לכיוון, את יכולה, אם את הולכת מפה, את עוברת את עמק המצלבה, את גן סקר, את התחנה לחקר ציפורי ירושלים, בעצם רצף של טבע עירוני שנמשך. אתה יודע מה? נראה לי שזה בדיוק מה שאנחנו נעשה היום. לפי התוכנית שאמרת, אנחנו נצא מכאן, מעמק הצבעים, שאתם תישארו פתוחים כדי שהקהל יוכל לבוא. בעצם אין לכם חופש גדול או חופש גדול, אתם פתוחים. אנחנו פתוחים תמיד, אבל בחופש הגדול באים כל האנשים. זה, כולם אבל באים. אבל אנחנו תמיד פתוחים. מי שעוד רוצה לנצל את הימים האחרונים שהגיע לכאן, כי זה באמת כיף ומומלץ בחינם. ואנחנו נעשה מה שאמרת, נלך מכאן לעמק המצלבה, שהוא גם אתר של טבע עירוני. לגמרי. ומשם, למה אמרת לנו? לתחנה לחקר ציפורי ירושלים. לתחנה לחקר ציפורי ירושלים. יש לכם גם מסתור שם, תוכלו לראות את הציפורים יפה. אז מעולה, גם נראה לי שאבנר רינות כבר מחכה לנו שם. מעולה. הוא גר פה דרך אגב. יש לו נוף מדהים על ה... אז הוא עם הנוף לעמק הצבעים. אולי אפילו רואה אותנו עכשיו. על זה. אנחנו ניפרד ממך, אבישי. נודה לך על הסיור המאלף הזה שהיה. נקווה להיפגש פה שוב. תבואו שוב. תשמעו, זה באמת מדהים שאנחנו באמצע עיר, הולילנד מעלינו, קניון מלחה במרחק של שתי דקות הליכה מפה בערך, צומת פת, אוטובוסים ורעש, ואנחנו כאן באמצע כל הבלגן הזה, יכולים לשבת בשקט ולצפות בסופיות,
או כל מיני ציפורים אחרות שהמגדיר תכף יגיד לנו מהן. יש איזשהו דבר ממש מעניין, שתושבים לוקחים אחריות על אזור המחיה שלהם, לא ברמת לזרוק את הזבל, אלא ברמת איך אני רואה את פני העיר שלי. והרצון המשותף הזה, גם של העירייה, שלכאורה הייתה רוצה להיות נדלנית, וגם של התושבים ואנשי הטבע, לרצות שיהיה פה משהו באמת של כולם, וואלה, זה מעורר השתאות ובאמת באמת מרשים. מי שיכול ללכת ולטייל גם בתוך גבעת מרדכי, יורד אחר כך את כל העמק ברגל, זה איזה חצי שעה של טיול, באמת באמת באמצע העיר, מסיים בשוקו ולחמניה בצומת פת, וואלה, תשמעו, מרחיב את הנפש. היינו בעמק המצלבה, היינו בעמק הצבעים, עלינו לתחנה לטיבוע ולחקר ציפורי ירושלים, והנה הגענו לכאן, לגן מלא בוורדים. אומרים שיש פה אפילו 400 מינים של וורדים, אבל זה לא גן וורדים, זה כבר קריית הלאום הממלכתית של מדינת ישראל. כדי להבין את הטייטל הדי מכובד הזה, אי אפשר לעשות את זה לבד, ובטח שלא על רגל אחת. לשם כך הזמנו אלינו את האורח הבא והמכובד שלנו, דוקטור ראובן גפני, היסטוריון וחוקר ארץ ישראל, ואחד הברי סמכה הגדולים ביותר שיש פה בירושלים. נכון? אפשר להגיד את כל זה בטלוויזיה? אפשר לומר שאני היסטוריון. יאללה, ראובן, מה אנחנו עושים פה? אנחנו נמצאים פה במקום מאוד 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 חשוב, כי הוא יותר מכל מקום אחר היום בירושלים, סמל היותה של ירושלים בירה. זאת אומרת, כשירושלים נבחרה לבירה אחרי מלחמת העצמאות, תוך כדי מלחמת העצמאות, היה צריך לעשות משהו שיגדיר אותה ככזו. אבל היא הוגדרה 2000 שנים, אנחנו ותחזן עינינו בשבוחה לציון ברחמים. זה נכון, אבל הגדרנו אותה כבירה. את צודקת שבעינינו כיהודים מאמינים, ירושלים היא בירה 2000 שנים. אבל בעיני אומות העולם, בעיני האום ובעיני מדינות אחרות, אחרי שבן גוריון מחליט שאכן ירושלים תהיה עיר בירה, בניגוד לדעתם. בניגוד לדעתם של רבים רבים, הוא צריך לעשות משהו בשטח שיוכיח את זה, מה זה אומר. מה הוא עושה? זה אומר להביא לירושלים מאות פקידים של משרדים ממשלתיים. זהו, רגע, נתחיל לזה שהכנסת שלו בכלל יושבת בתל אביב באותה תקופה. הכנסת יושבת בתל אביב, משרד הביטחון יושב בתל אביב, הוא בעצמו יושב בתל אביב. אבל הוא יודע שצריך להתחיל להביא לירושלים אנשים, פקידים, משרדים, ולבסוף גם לבנות כאן את קריית השלטון. ואיך הוא עושה את כל זה? בטח האנשים שלו לא כל כך סמכו. חלק גדול מהאנשים לא סמכו. שלא לומר, חשבו שהוא לא באמת מתכוון. קודם כל, אנשים כמו משה שרת התנגדו למהלך באופן כללי. או לפחות חלק מהמהלך, אבל גם הפקידים לא תמיד רצו לעבור לכאן. אבל אני חושב, זה פקקים בכביש אחד. הרציונל היה מאוד מאוד הגיוני. אתה לא יכול להגיד לכל העולם שירושלים היא הבירה שלך, אבל שמוסדות השלטון שלך יהיו בתל אביב. אז מה הוא עושה? הוא מתחיל להעלות את המוסדות לכאן, ואז הכנסת, דבר ראשון, עולה מתל אביב, איפה שהייתה בשנה הראשונה, לבית הסוכנות, קודם כל בירושלים, ולאחר מכן לבית פרומין ברחוב המלך ג'ורג', מה שנקרא בעגה הירושלמית הכנסת הישנה, בקרוב מוזיאון הכנסת, ובאמצע שנות ה-60 הכנסת עוברת לכאן, אבל הכנסת עוברת לכאן לקריית הלאום, קריית השלטון, אחרי שכבר יש כאן משרדי ממשלה. אז מה זה קריית הלאום? כשאתה אומר קריית הלאום, למה אתה מתכוון? אנחנו מתכוונים למרחב שכולל בתוכו חלק מהרשות המחוקקת, בעצם את כל הרשות המחוקקת. שהיא הכנסת. שהיא הכנסת, כמובן שנמצאת כאן. הרשות המבצעת, משרדי הממשלה שנמצאים מאחורינו, אם לא היו פה כל כך הרבה עצים יפים, הייתם גם רואים אותם. אבל העצים הם גם חלק מקריית הלאום? בוודאי שהעצים חלק מקריית הלאום, משום שבקריית לאום צריך גם מרחב של פנאי ושל יופי ושל איזה מין חלון ראווה כלפי העולם, וגם פנאי להפגנות. זאת אומרת, גם את הדבר הזה צריך להגיד. אז למה מפגינים בבלפור ולא פה? או, זה קשור לשאלה מצוינת. אבל את יודעת מה? בוא נזכיר שגם הרשות השופטת יושבת כאן. בית המשפט העליון, זאת אומרת, יש פה 3 רשויות. ועוד, מוזיאון ישראל, והאוניברסיטה העברית, והספרייה הלאומית, זאת אומרת, קריית שלטון, לאום, תרבות, חינוך, מדע. סוג של פנתיאון כזה, כמו שיש אצל אומות העולם. פנתיאון מוסדי, אפשר לומר פנתיאון מוסדי, אבל איך זה קשור לבלפור? נו, איך זה קשור לבלפור? שאלה מצוינת ובאמת רלוונטית. משום שכשמחליטים להקים את קריית הלאום כאן, ישנם אנשים שאומרים, בואו נזכור, זה 49-50. העיר נמצאת שם. זאת אומרת, העיר העתיקה והעיר העתיקה לא מושגת, אבל היא גם כן שמעתם תוקעים פה את קריית הלאום במקום שהוא זה באמת באמצע שום מקום. היום זה הכניסה לעיר, אבל זה שום מקום. יותר גרוע. זה אמצע שום מקום שנושק גם לאדמות של הכפר הערבי שייח' באדר,
איך לומר, תלוי את מי אתה שואל, עזב את מקומו ב-1948 המלחמה. נכון, נו, אז למה דווקא כאן? או, אז יש הרבה יתרונות. ראשית, זה קרוב לכניסה לעיר, וכבר אז מצליחים להבין שיש יתרון לזה שאורחים ושפקידים אחרים מגיעים מכניסה לעיר וישר נוחתים כאן. הם לא עוברים את כל הפקקים של רחוב יפו. ודאי. שנית, יש לאן להתפתח, כי קריית הלאום נבנית בשלבים. מוסד אחד, קודם כל המשרדים הבסיסיים, משרד האוצר. רצו לראות שהם באמת מגיעים. רצו לראות שזה עובד. זאת אומרת, זה ממש ממשחק של שלמים, ובשביל זה אתה צריך מרחב מאוד מאוד גדול שירשה לך גם להצמיח את הגן הנהדר הזה כאן עכשיו. אבל יש מרחבים בעוד מקומות. אני בכל זאת מקשה ושואלת למה דווקא כאן. משום סתם כי זה נוח? אני חושב שזה גם עניין של נוחות, זה גם עניין של מקום שהוא קרוב, לא קרוב. זאת אומרת, הוא רחוק, אבל הוא לא הר הרצל. אם את חושבת על הר הרצל, למשל... לא, אני חושבת על מקום שצופה על העיר העתיקה. הייתי מצפה שזה יהיה שם. למשל, על מה את חושבת? על ארמון הנציב? אולי, לא, שם קצת מסוכן. אז זה בדיוק העניין. זאת אומרת, אתה צריך לאזן פה בין הקרבה לבין המסוכנות, לבין ההיסטוריה, לבין מה שאתה רוצה להרגיש ומה שאתה רוצה לשדר. וחברים, זה לא קל. להגיד שזו הבחירה המושלמת, אני לא יכול להגיד, אבל אני יודע שגדלתי עליה, אז היא בעיניי... היא הכי טובה שיש. היא הכי טובה שיש, ללא ספק. בסדר, מישהו חושב שניתן היה להשאיר חלק מהמשרדים במרכז העיר, אז אני הולך גם עם זה. אני בכלל לא הולך עם הכל. שם אין חניה, עזוב אותך. אבל אין חניה. אז ככה נולדה קריית הלאום וכל חלקיה, וגן הורדים הוא ממש פנינה בתוך קריית הלאום, כי הוא ככה נותן לקריאה הזאת קצת אוויר. מה זה קצת אוויר? אתה יודע, הלכנו בכל הרצף של מה שקראנו להם טבע עירוני, כשזה בעצם גולת הכותרת, סוג של כתר במעלה העמק, אם נרצה, כאשר באמת הרעיון היה שאנשים יבואו לכאן מההתחלה? אני חושב שכן. קודם כל הרעיון היה לרווח. קודם כל הרעיון היה לרווח ולהפוך קריאה שהיא לא רק אבנים. אנחנו אוהבים להגיד שירושלים היא עיר של אבנים. אבל כשירושלים הופכת לבירה של מדינה מודרנית, את אמרת בעצמך, אנחנו רוצים להיות בירה ככל העמים. טוב, אולי זה לא דבר על פי התורה תמיד הכי טוב בעולם להיות ככל העמים, אבל יש בזה גם היגיון. הקריה שלך היא קריה נושמת. ולכן הקריה הנושמת הזאת בעצם עד היום קולטת אנשים, ויש פה כל מיני אירועים בגן הזה, בלי סוף. גם פה יש הפגנות, גם פה יש כל מה שצריך, וזה מאוד מאוד נוח שאתה עומד במקום שבו אנחנו עומדים עכשיו, ואתה יכול להפגין. נגד מה שקורה בכנסת. או לחלופין. נגד מה שהוחלט בבית המשפט העליון. נגד החלטה שמתקבלת במשרד האוצר. ואם לא בא לך לריב, אז תלך תטבע ציפורים, זה גם אז בסדר. אז תלך ללכת לטבע ציפורים אצל אמיר בלבן או כל החברים הטובים שם, וזה באמת מוציא את כל האנרגיות הרעות מהיום. נכון. רופן, תקשיב, יש פה, אנחנו רואים את הכנסת ממש. אם ליאור יראה אותה ממש, אז נוכל באמת שגם הצופים בבית יוכלו לראות את הכנסת. ומתחת לכנסת יש את אחד הסמלים הכי מפורסמים שמזוהים גם עם המדינה וגם עם הכנסת, וזוהי המנורה. בהחלט, נכון? מנורת הכנסת. אולי באמת כדאי שנרד לשם. קדימה. וגם אז תסביר לנו קצת על בלפור, נכון? מה הקשר בין קריית הלאום לבלפור, וגם למה מנורת הכנסת נמצאת איפה שהיא נמצאת. אין בעיה. אז קדימה. קדימה. בוא נזוז. אנחנו כאן בקריית הלאום, כמעט בסיום של היום הטבע העירוני שלנו, טיילנו קצת בגן הורדים, הרגשנו את הקריה, ועכשיו הגענו לאחת הפנינות התיירותיות של קריית הלאום, אם אפשר להיות ככה נחרצת בקביעה הזאת, הגענו אל פסל מנורת הכנסת, רובן דייק אותי, כשהיא לא, מנורת הכנסת היא לא... מנורת... היא לא סמל המדינה. היא לא סמל המדינה. יש אנשים שמגיעים לפה עם המשפחה ואומרים, אה, תראו, הנה הסמל של המדינה. זה לא הסמל. אז מנורת הכנסת היא לא סמל המדינה. היא פסל שמבוסס על היות המנורה סמל המדינה. זאת אומרת, הסמל קדם למנורה הזאת. בוודאי. אבל רובן, למה בחרו את המנורה להיות סמל המדינה? אפשר להתחיל בשאלה קודמת. כן. למה צריך סמל המדינה? אבל אני חושב שצריך סמל המדינה, רובן. צריך בשביל הבולים ובשביל השגרירויות ובשביל המטבע, או אני לא יודע, יש סיבות. זאת אומרת, בשביל הפרסטיג', חייבים. בשביל ליצור איזשהו חלון רעבה תרבותי שכולם יכולים להיות שותפים לו. אז מתלבטים מה יהיה הסמל, ויותר מזה... זהו, זה צריך להיות משהו שמאחד את כולנו, שזה כבר... מוציאים מכרז. ואומרים, חברים, יש לנו הצעות לכם, מה כדאי שזה יכלול. למשל מנורה, למשל שבעה כוכבים, דברים אחרים, אבל האמת היא, כתוב במכרז. הצעות אחרות תידונה בכובד ראש. זאת אומרת, זה יכול להיות סתם עיגול עם פרחים, ובואו נחשוב על זה. זה יכול להיות עיגול, זה יכול להיות אריה. הוא אריה יהודה, והציעו אריות, הציעו כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים. מה אתם בבית הייתם מציעים להיות סמל המדינה, לא ב-1948, בשנת 2020? מה נכון שיהיה הסמל של המדינה? והאם היינו מצליחים להכריע כולנו מהו סמל המדינה? אוקיי, אז בסוף? אז בסוף מחליטים שסמל המדינה יהיה המנורה. עכשיו, המנורה
זה סמל מאוד מעניין, משום שהוא מתחיל כסמל דתי יהודי, הרי מקורותיו בתנ"ך. במנורה של טיטוס גם. רגע, נכון, טיטוס, שנייה, המנורה של המשכן, של בצלאל בן אורי, שהיא מנורה פלאית שעל פי המדרש לא הצליחו ליצור אותה, אז משה זרק את הכיכר זהב לאש ויצאה מנורה. אז זה ממש נס. ממש אומנות שהיא נס. נו, כמו מדינת ישראל. לחלוטין. ואחרי זה מנורת בית המקדש, ואחרי זה מנורה בית המקדש השני, ואז המנורה של טיטוס. משער טיטוס, שמי שצפה בנו באמת ראה בתוכנית של תשעה באב את אותה מנורה, הבאנו אייטם משער טיטוס, ראינו אותה. היא שם. אז אותה מנורה, מה הייתה? או, אז הסמל הזה לאורך השנים מתגלגל והופך מסמל שהוא יותר דתי ליותר לאומי. ובסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, יש כבר הרבה אנשים שאומרים, המנורה זה סמל לאומי, שזה אגב מעניין. זה משהו שאפשר אם כבר לאומי, אז למה לא החנוכיה? חנוכיה זה שמונה קנים, מכבים, עוצמה צבאית. נו, אז למה? זאת שאלה טובה, אולי בגלל שהרבה אנשים דווקא לא רצו שהסמל הלאומי יהיה דתי מדי. דתי מדי, שהוא מסמל מצווה, או שיהיה צבאי מדי, אז הוא משהו ככה אמביוולנטי. אוקיי, אז יש מנורה, וחוץ מהמנורה יש לנו שני ענפי זית. אז יש מנורה ויש ענפי זית, ואחרי שבחרו את הסמל הזה, היו התקפות על הבחירה. מה אתה אומר? מכל כיוון אפשרי, למשל מישהו שאומר, חברים, אם כבר לקחתם את המנורה, אז למה לא מנורה שאנחנו מצאנו באתרים ארכיאולוגיים עם רגל משולשת שהייתה בבית המקדש? טוב, זו סוגיה שבאמת התעסקנו בה, נכון. ויש מי שאומר, למשל שוקן, עורך הארץ דאז אומר, חברים, זה סמל דיליטנטי. מה זה דיליטנטי? אני אגדיר את זה כסמל מאוד ילדותי, מאוד מאוד גס בעיצוב שלו. הייתם צריכים לחשוב טיפה מעבר, נו, אנשי הארץ, אם אתם חושבים טיפה מעבר. אני רק מספר מה היה, אני לא מביא דעה. בכל אופן, מה שקורה זה ש בוחרים את סמל המדינה שיש לו שלושה מרכיבים. המנורה, שני ענפי זית משני צדדיה, ולמעלה כתוב ישראל. ישראל. וזה מעניין, זאת אומרת, השם הוא חלק מהסמל, כמו שהמילה מדינה היא חלק משם המדינה. מדינת ישראל. ולמה זה כל כך מעניין? זה מעניין משום שאתה רוצה שלא יטעו. זאת אומרת, זה לא חנוכיה שאתה מכיר ממקום אחד, זה לא מנורה שאתה מכיר מסמל של, אני לא יודע, בית כנסת באירופה או במזרח, אלא זה משהו שהוא כבר גם לאומי. עכשיו, אז יש לנו סמל. יש לנו סמל, ושמונה שנים אחרי שיש סמל, מחליט הפרלמנט הבריטי לתרום למדינת ישראל איזה מין פסל אנדרטה כזה על בסיס הסמל שנבחר המנורה, וזה... רגע. הפרלמנט הבריטי שאותו גירשנו מפה ב-1948, אלה שאנחנו לא סובלים אותם בחלקנו, לא כולם. חברים, ב-56... הבריטים היו נהדרים. לא, אבל ברצינות, כאילו, הם לא הלכו מפה בטוב. אבל ב-56 זה כבר מבצע סיני, מלחמת סיני, מבצע אז, קדש. אז אנחנו כבר ואז חברים. ואז אנחנו כבר, מה זה, לא אגיד, החברים הכי טובים, אבל בהחלט שותפים אינטרסנטיים של בריטניה בזירה הבינלאומית. אוקיי, אז הבריטים נותנים לנו מתנה? הבריטים נותנים מתנה, הפסל הוא בנו אלקן, והוא מפסל... רגע, בנו אלקן שנייה, אתה זורק פה שמות, אבל לא כולנו אנשי אומנות. בנו אלקן הוא פסל יהודי. הוא פסל יהודי. ואפשר להגיד עליו גם שהוא שורד שואה, נכון? זאת אומרת, הוא בהחלט מביא את הסיפור שלו, וכשאתה מנתח את המנורה היום, אז בנו אלקן מאוד מאוד נוכח בה, ולכן זה חשוב היה לומר את זה, וטוב שאמרת. אבל מעבר אליו אישית, הוא יוצק פה תכנים שהם אוסף של, איך נאמר, מסורת ודת ולאום והיסטוריה ורוח. את כל זה הוא מכניס לגוש הברזל הזה? את כל זה הוא מכניס לגוש הזה, ויש לנו ככה כמה עשרות תבליות, כאשר הקנה המרכזי הוא הקנה שמוביל אותנו. אפשר לומר... הוא השדרה המרכזית. השדרה המרכזית, ככה, נכון? השדרה המרכזית משואה לתקומה, או בכלל לב ההיסטוריה של העם היהודי. בוא נסתכל שנייה עם המצלמה, שבאמת אפשר יהיה ללכת ולראות בעיניים, כי אני רוצה שהצופים בבית, הם גם יבואו לפה, אבל הם לא יבואו איתך. אז שלפחות עכשיו ישמעו מה יש לך להגיד עליה. אתה אומר ככה, יש לנו השדרה המרכזית, שבה יש את... בה יש ככה, למטה יש את בעצם הקמת... זה כל כך מעניין, אבל בוא שנייה, אם אפשר להתקרב עם המצלמה, כדי שגם הצופים בבית יוכלו לראות את המנורה. אתם תגיעו לכאן לבד, אבל בלי דוקטור ראובן גפני. אז בואו נהנה ממנו עכשיו. ראובן, אז אמרנו ככה, יש לנו פה את הקנה המרכזי, שמה יש פה? הקנה המרכזי הוא הסיפור המרכזי של העם היהודי, זאת אומרת, שמה ישראל, אפשר לראות ככה מאוד בצורה בולטת את התבלית השני מלמטה, והוא מחבר בין התבלית שמעליו, שהוא בעצם מרד גטו ורשה, והתבלית שמתחתיו, שזו התקומה, תקומת מדינת ישראל. למה תקומת מדינת ישראל הכי למטה? אני חושב שזה הבסיס, כאילו, של אנחנו נמצאים כאן, הודות לכך שהצלחו להקים את מדינת ישראל. אוקיי. זה סלע קיומנו, אם נרצה.
עכשיו, מעל מרד גטו ורשה, יש את חזון העצמות היבשות. של יחזקאל. של יחזקאל. עכשיו, זה כמובן, זה בדיוק הסיפור של שואה ותקומה. כן? ואנחנו עולים שלב. עולים שלב, ומעליו יש את קבר רחל, ומעליה לוחות הברית, ומעליה למעלה למעלה בקנה המרכזי. ידיו של משה שעושות מלחמה, כשבעצם הן פונות לשמיים. עכשיו, תראי, אני... זה הדתה. יש פה הדתה שהיא לא זו בלבד שהיא קיימת פה, אלא גם על הצד הימני, שלושת הקנים הימניים, הכותרת התחתונה שלהם זה לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם צבאות, ממשיכים פה על הקנה השמאלי. רגע, אבל לפני שאתה מסכם לנו את זאת אומרת, מה עוד יש פה ביתר הזה? יש פה חסידות וקבלה והלל הזקן וחכמים וגמרה. אז אנחנו מרכיבים פה בעצם את הסיפור של העם היהודי, כפי שחווה אותו בנו אל כאן. הרבה מאוד אירועים תנכיים עם אירועים מההיסטוריה. נחמיה שבונה את חומות ירושלים. וסיכום של המנורה. ירושלים בית השני. הסיכום של המנורה בעיניו הוא באמת לא בחיל ולא בכוח, אבל חברים, יש פה לא מעט כוח. יש פה לא מעט כוח, כי בסך הכל אפילו מרד גטו ורשה זה דיבור של גבורה של כוח, ודאי תקומת מדינת ישראל. הוא הולך פה בין הטיפות, והאמת היא, אני עומד פה איתך ואני חושב לעצמי, האם היינו מצליחים להחליט בפרלמנט הזה כאן בכנסת על איזה אירועים היינו רוצים לשים על מנורת הכנסת אם היינו עושים היום את מנורת הכנסת? והתשובה כמובן היא... תראה, על ראש ממשלה אנחנו לא מצליחים להחליט את זה. לא יודע, אבל זה היתרון... כך או אחרת, זו שאלה גדולה. מתנות. מקבלים מתנה מהפרלמנט הבריטי... אי אפשר להתווכח. זה מה שיש, זו המתנה. עכשיו מעניין, המתנה הוצבה במקור ליד הכנסת הישנה. ברחוב המלך ג'ורג'. והגיע לכאן בגלל הכנסת שלנו? והגיע לכאן בגלל הכנסת. אז מה שקורה זה שירושלמים, כמונו, שתמיד אומרים, איך אתה מגיע לאיזשהו מקום? איפה שהיה פעם משהו. ליד הכנסת הישנה וגן המנורה? ליד הכנסת הישנה היה פעם גן המנורה. אבל היום יש כנסת חדשה ומילה המנורה נמצאת כאן. נכון. רובן גפני, תודה רבה לך שהיית איתנו בגן המנורה. וכשהרחבת לנו את קריית הלאום, אנחנו מכאן צופים אל כנסת ישראל, ותכף נפגוש אפילו את אחד מהנציגים שלה. גבירותיי ורבותיי, יוצאים לפרסומות? כבר חוזרים, תישארו איתנו. שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו כאן לקראת סוף התוכנית שלנו וסוף היום. טיילנו, ראינו אתרי טבע עירוני בירושלים, קיבלנו הסבר מאוד מאוד מעמיק על מנורת הכנסת וקריית הלאום, ועכשיו הצטרף אלינו השר לענייני ירושלים ומורשת הרב רפי פרץ, שלום וברכה. שלום רעות, שלום שלום. תודה רבה לך שפינית לנו מזמנך, אנחנו יודעים שאתה מאוד עסוק בימים האלה. כל מה שקשור בירושלים, אני מתייצב כמו חייל. אז הנה, ובאמת ספר לנו, כי ראינו כל מיני דברים שקורים בעיר, ושמענו שיש קורונה, אבל התיירות בועטת וחיה, מה, איך זה קורה? תראו, קודם כל אני רוצה להגיד לכם, ירושלים חזרה לחייך. היא מעולם לא הפסיקה, יש מי שאומר, מאז שבניה שבו אליה, אבל כן. לא, אבל בחודש וחצי האחרון, ירושלים הייתה קצת עצובה. הייתה קצת עצובה, 5 מלונות בירושלים רק היו פתוחים לפני חודש וחצי. כמה יש לנו בכלל בעיר? יש מעל 100. מעל 100 ורק 5 היו פתוחים. כלום, ומעט מאוד אנשים, ושמסתובבים בירושלים, רואים את כל המבנים היפים, חשוכים בערב. אני, הלב שלי כאב, חבל על הזמן. אז מה עשית? אתה שיש לך את המפתחות של העיר, מה עשית? אין לי שום מפתחות של העיר. יש לי אהבה גדולה לעיר הזאת, אני בן העיר הזאת במקרה, אבל אני מאוד אוהב את העיר הזאת, אני מאוד אוהב את הרעיון של ירושלים, ואני חושב שהוא מתאים לתקופת הקורונה מאוד מאוד. אני הקציתי כספים מהמשרד שלנו לקידום ירושלים, לקידום, תראי, התיירות של ירושלים, בנויה על 80-85% של תיירות נכנסת. חוץ. זאת אומרת, כאלה שמגיעים בחוץ ועכשיו הגבולות סגורים והם לא יכולים רוצים, לבוא. אם אנחנו רוצים שיבואו לירושלים ישראלים, אנחנו צריכים להפוך את הדיסקט. לא עשינו את זה לגמרי, אבל עשינו... בוא נגיד להם, צופי ערוץ 20, אתם צריכים להעלות פה את הממוצע. בואו לירושלים. תדעו לכם, ירושלים זאת עיר נפלאה. היא עיר שיש בה כל כך הרבה אטרקציות, אנחנו מסבסדים את האטרקציות האלה. מה זה מסבסדים? הרב רפי, אנחנו שמענו, פגשנו קופונים, את... נתנו קופונים. אז שמענו על הקופונים, התושבים, כן. הצופים שלנו ראו את זה. מה עוד עשיתם כדי באמת לחזק את התיירנים של ירושלים? בתי המלון הזכרת. את בתי המלון, את המסעדות, את המורי הדרך. איך עושים את כל זה? קודם כל, באמת, אנחנו מדברים איתם. יש להם אוזן קשבת, אכפת לנו,
אני משקיע בזה המון, הרבה ומורי לי... דרך שלא שמעו על זה, אני למשל מורה דרך בחלק מהזמן, כשאני לא משדרת בטלוויזיה, איך פונים אליכם ומדברים איתכם, אם יש רעיונות טובים למורי דרך, או אנחנו... אנשים שבאמת רוצים להביע את כולם, איך הם יכולים לעשות את זה? לפתות למשרד? קודם כל, המשרד שלנו תמיד פתוח, mm-hmm. כל מה שמגיע ל, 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 גם, גם לעירייה, מגיע אלינו, הרלי זה הרשות לפיתוח ירושלים, גם היא קשורה איתנו מאוד. כלומר, יש לנו הרבה הרבה מעגלים. אני רוצה אבל באמת לומר שמה שבגלל זה אמרתי חזר החיוך, מה שקרה זה שהמלונאים ובעלי המסעדות הרגישו שיש להם גב שנותן להם לחזור חזרה אל החיים ולפרוץ דרך. כי סבסדת אליהם ונתתם להם בעצם בעזרה כלכלית שתעזור להם לצלוח את המשבר? זה לא נכון לקרוא לזה כסף, זה נכון לקרוא לזה תחושת אופטימיות. זה מלווה את הישראלים, באים, אני אומר לכם, אני מסתובב במלונות, אני מסתובב במסעדות, אני רואה אותם. הם פתאום מגיעים. הרב רפי, התייחסות שלך לסיורי סליחות שתכף אמורים להגיע לפה? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לא רק מביאים את הירושלים, תראו, להביא את עם ישראל לטבריה זה קל במרכאות, כי זה ים, אילת, זה ים, זה סטלבט, זה כיף. אפשרתם? פה... אתם יכולים לפתוח קצת יותר, להגיד לאנשים תבואו, יהיה עומס גם בסליחות השנה בכותל? אנחנו הולכים על מסע סליחות, על סיורי סליחות, סיורי שכונות, סיורים מנחלאות, סיורי שוק, סיורים אחרי אישים. ופתחתם קצת את ההגבלות של הקורונה? בעניין הכל הזה? הכל נפתח, לאט לאט הכל נפתח, אנחנו, הכל לפי תו סגול. אז מי שדאג, אתם תוכלו להגיע לסיורי סליחות? אפשר יהיה להגיע, הכוונה היא להרחיב את הדבר הזה, אני הולך להשקיע עוד מיליונים רבים בחודשים הקרובים. בירושלים אלול, ובתיירות שלה. ברור. אלול, החודש הנוכחי, הוא חודש יקר וחשוב. הפריצת דרך, ואני אומר את זה באמת לכל עם ישראל, תדעו לכם, ירושלים... זו העיר שחוברה לה יחדיו, זו עיר העושה כל ישראל חברים. זאת עיר שמה שמאפיין אותה זה כל העקרונות שאנחנו רוצים ליישם בקורונה. סולידריות ואחדות וערבות הדדית ודאגה לכל אחד. כל מה שצריך ברחובות, זה רק לבוא לכאן ולהרגיש את זה. להסתובב ברחובות של העיר הזאת זה לקנות את זה. וזה גם... ודווקא באלול. ובחגים, זה כל כך בולט. אני ממש מזמין את כולם לירושלים. עיר עם כל התכנים העמוקים, הכי עמוקים בהיסטוריה, מעל 3,000 שנה, בעיר דוד ובאגן העיר העתיקה. והכל קורה כאן. ומהצד השני, את כל הדברים הנפלאים שיש לנו בכל השכונות ואת כל אתרי התרבות, העיר הזאת היא מחייכת וקוראת לכולם. בואו. הרב רפי פרץ, השר לענייני ירושלים ומורשת, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה על העזרה לעיר ירושלים, ואני בטוחה שעוד לאתרי מורשת נוספים שלא הספקנו לדבר עליהם. אני חייב לומר לכם שגם אתם עושים את עבודתכם נאמנה ועוזרים מאוד לירושלים. משתדלים מאוד. תודה רבה וכל טוב. הגענו לתחנה האחרונה שלנו בתוכנית הזאת. היינו בעמק הצבעים, עלינו דרך עמק המצלבה, ביקרנו בקריית הלאום ובגן הוורדים של הכנסת, אפילו פגשנו את הרב רפי פרץ, השר לענייני ירושלים ומורשת, ועכשיו הגענו לקצת מקום עם צל, בתחנה לחקר ציפורי ירושלים. איתנו אבנר רינות, איש החברה להגנת הטבע. שלום. נעים מאוד. אבנר, הסתובבנו בכל כך הרבה אתרים של טבע עירוני. אתה יכול בבקשה להסביר למה זה כזה חשוב? אוקיי, אז קודם כל היום מאוד ברור לכולם שבעולם שבו מרבית האוכלוסייה גרה בערים, מעל 90% מאוכלוסיית העולם, חשוב לשמור על טבע גם בתוך העיר. למה? גם לבריאות של התושבים, בעצם הטבע מספק לנו גם אוויר טוב ונקי יותר, גם הפריחה ובעלי החיים שחיים סביבנו מספקים בריאות הנפש. וואי, זה לגמרי. ולא איך חסר. איך שהגענו לכאן, התרחב לנו הלב. כל התשתיות הטבעיות האלה הן בעצם מאוד מאוד חשיבות לכל מה שסביבנו, כן, לתפקוד אולי העירוני, לכל. אולי נבקש מהמצלמה שתראה את כל היופי הזה כאן מסביב. אז אתה אומר שבגלל זה טבע עירוני הוא חשוב, תגיד, עיריות, ראשי ערים באמת יודעים להעריך את העניין הזה? זאת אומרת, הם באמת שמים על זה דגש בירושלים, אולי במקומות נוספים? אז מאז שעובדת יחידה שנקראת יחידת סקרי טבע עירוני בחברה להגנת הטבע, יש כל שנה קול קורא של המשרד להגנת הסביבה שמממן סקרי טבע עירוני. ובעצם יוצא צוות לערים
שונות ברחבי הארץ. עבדנו כבר במעל 50 ערים ברחבי ישראל, וראשי הערים ביחד עם התושבים דורשים את הסקרים האלה על מנת שהם ידעו איפה יש שטחים פתוחים חשובים בתוך העיר שאפשר גם לשמר וגם לפתח בעצם לטובת התושבים, כמו פארק עמק הצבעים, כמו פה, כמו עמק המצלבה. ואם יש שטח פתוח שהוא לא משרת את הנושא הזה, אז אפשר לבוא ולהגיד אני מקצה עכשיו את השטח הזה לטובת טבע עירוני. כן, לגמרי, כי באמת היום, בעיקר כשאת מסתכלת על כל מעגל השנה, יש המון פארקים בעיר שעומדים ריקים חודשים שלמים בשנה, שאין כל כך מה לעשות בהם, באזורים שיש בהם רק מדשאות ומתקנים. זהו, אתה גם לא כל כך מרגיש את עונות השנה בפארקים האלה, כי הכל דשא סינתטי. וזה, אנשים כבר מתחילים להשתעמם מהדבר הזה, והרעיון של השטחים פתוחים בעיר שמשרתים גם ערכי טבע, שבעצם תורמים לכל המערכת העירונית, הן מבחינת ויסות מזיקים וספוג עירוני שאוגר את הנגר למשל, את המים שזורמים בעיר ויכולים לגרום לבעיות והצפות. כל הדברים האלה הולכים ונלמדים בשנים האחרונות, המודעות הולכת ועולה. ואז אנחנו מייצרים יותר טבע עירוני. ואנחנו מייצרים, יש מאין את הפארקים כאלה, לוקחים שטח שהוא זנח, משקמים אותו, אם זה פארק אריאל שרון ליד תל אביב, אם זה ראש ציפור. ובעצם נותנים לטבע לעשות את שלו. כן, בדיוק. תגיד, אבנר, והגענו פה לתחנה לחקר ציפורים, מאחורינו נמצא מסתור ציפורים. מה זה המקום הזה? מה עושים כאן? אז מסתור התצפית הזה בעצם מאפשר לציבור להגיע לפה 24/7, הם יכולים להיכנס אנשים. מתי שרוצים? מתי שרוצים, זה עולה כסף? פתוח בחינם. 24/7, יש הדרכות שאפשר גם לקבל במרכז המבקרים ובתחנת המחקר שלנו. גם 24/7? זה לא 24/7, אבל התחנה פתוחה מדי יום מ-8 בבוקר עד 3 אחר הצהריים. אבל המסתור פתוח שבוע. תמיד? תמיד מגיעים לפה. הציפורים לא מפחדות, לא חוששות, הן באות להתרחץ בפלג המים. פה אפשר לראות בשטח הבריכה כל מיני בעלי חיים אחרים, צווי ביצות, סרטנים, צפרדעים, שפיריות. בערב מגיעים לפה לשטח הזה דורבנים, קיפודים, נחשים, גחליליות בלילה. וזה שטח שאנשים יכולים גם ללכת עליו, לא, או שזה רק אנחנו במיוחד? בתוך המצפור, בתוך השטח של התחנה, זה סגור לבעלי חיים. והמטרה היא שאנשים יסתכלו מאחורי המסתור, בשביל שבעלי חיים יוכלו ללכת פה חופשי. אם אני כן, נכנס אל השטח... כן, זה למדנו גם בעמק הצבעים מקודם, ובאמת ראינו את זה. אבל לא קראנו למקום הזה מצפור ציפורים, אלא תחנה לחקר ציפורים. נכון. אז מה עוד אתם עושים פה? אז אנחנו עורכים פה במהלך כל השנה מחקר על ציפורים, גם מקומיות וגם ציפורים נודדות. עכשיו אנחנו בנדידת הסתיו, אז מגיעות אלינו המון המון ציפורים מצפון, בדרכן לאפריקה. אנחנו לוכדים פה ציפורים לצורכי מחקר בשטח, מסמנים אותן בטבעות. יש לכל ציפור מקבל את טבעת אלומיניום. אתם לא חברה להגנת הטבע, מה זה לוכדים ציפורים? לוכדים אך ורק לצורכי מחקר, וכמה שיותר מהם משחררים את הציפור בחזרה לטבע. מי אמר שהציפור רצתה לך שיחקרו אותה? מן הסתם היא לא, אבל המידע שזה נותן לנו, אנחנו רואים שההפרעה היא מאוד מינימלית. המידע שזה נותן לנו על שמירת טבע ואיך לפתח בדיוק פארקים, למשל, כמו פה, או בכלל תכנון סביבה, כל התחום הזה שמאוד עולה בשנים האחרונות. המחקר הזה נותן לנו המון המון, המון המון מידע, ואנחנו מסמנים פה מעל 10,000 ציפורים בממוצע בשנה. זה המון. במרכז העיר, כי יש לנו פה... שמים עליהם טבעת ושולחים אותם לחופשי? כן, טבעת עם מספר כמו תעודת זהות, כתוב באנגלית ישראל, מרכז הטיבוע הישראלי, ואם מישהו מחול תופס ציפור שאנחנו סימנו פה, הוא מודיע לנו ישר, ויש המון מידע אוגרים על זה. מה, למשל, פיסת מידע אחת מעניינת? פיסת מידע, נגיד, כל הגינון העירוני היום בירושלים, אנחנו ממליצים לעירייה איזה צמחייה לשתול בפארקים ושטחים פתוחים. כדי שיבואו יותר ציפורים? כדי שיבואו יותר ציפורים, ובכלל מגוון ביולוגי. הציפור היא בעצם כמו מד חום שלי, אינדיקטור להבנת בריאות הסביבה. היא מאוד רגישה. היא יודעת לזהות קורונה? סמן ביולוגי. היא מאוד רגישה לשינויים סביבתיים, ובגלל שאוכלוסיות בריאות של ציפורים יכולות לשרוד גם בשטח בנוי קלו בתוך העיר, שיש בו מספיק צמחייה, אז כשיש אוכלוסייה בריאה של ציפורים, אני יודע שהשטח מספק את הצרכים של הרבה הרבה ערכי טבע מסביב, שבעצם בסופו של דבר נותנים לנו את השירותים שאנחנו צריכים, לא רק לבעלי חיים עצמם, אלא גם בשבילנו, אם זה חיסול מזיקים, אם זה, אני יודע, האבקה, כל הדברים שאנחנו צריכים גם בגינות הפרטיות שלנו, בחצרות שלנו, וכמובן איכות חיים, זה מאוד חשוב. תגיד, איך התגלגלת לעבודה הזאת? איך אפשר להגדיר את העבודה שלך? מה אתה עושה? לוחד ציפורים אתה לא? זה חלק קטן מהעבודה שלי. אני היום עוסק באמת בנושא של
סקרי טבע עירוני הרבה, בתכנון סביבה. אנחנו בעצם הולכים צוות לכל מיני ערים ברחבי הארץ, יישובים, מועצות, ובודקים באמת אזורי את תעשייה, בודקים את השטחים, רואים מה אפשר לעשות, איך לשפר, גם לרווחת התושבים. אנחנו לא באים ואומרים, אל תבנו, אלא אנחנו נותנים להם את האופציה. אחרת. אבנר עינות, תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה רבה לך על האירוח כאן במרכז לחקר ציפורים. אני מאוד מודה לך. צופים יקרים, צופים יקרים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו ביום המופלא הזה של טבע עירוני בירושלים. אנחנו נהיה כאן שוב גם בשבוע הבא בתוכנית התיירות של ערוץ 20. תודה רבה ושבוע טוב.